ערב טוב לכולם. פרשת וישב, לפני שנתחיל אותה, אני אספר לכם קצת על הנסיעה שהייתה לי בארץ. חזרתי מהארץ עכשיו, יום חמישי, ולקח אותי חבר אחד שלי שהיה בר מצווה לבן שלו. הוא עשה לו בר מצווה בכותל. אז יום רביעי טסתי לארץ, לא האחרון, אחד שלפניו, והוא גם במקרה על הדרך קנה שם בית בירושלים, אז עשינו חנוכת בית אצלו בבית. הזמין את כל הרבנים, ראשי ישיבות. הוא אדם שמקושר, הוא תורם הרבה לישיבות. ואחר כך ביום חמישי בנץ היינו בכותל, ואני נשארתי אצל חבר אחר שלי בתוך העיר העתיקה, ממש מול הכותל. מי שמכם היה בתוך הסמטאות של העיר העתיקה, מהבית שלו אתה ממש רואה את כל מה שקורה מעל הכותל שם, המסגד, הכל, ממש באותו גובה זה. בקיצור, החבר שלי עשה בר מצווה, חילק 107 זוגות תפילין לילדים יתומים. הביאו את הילדים היתומים מכל הארץ, הלבישו להם חולצות עם השם של הבר מצווה, אריאל לוי, זה הבן שלו, הוא גר באנגלווד. מי שמכם מתפלל איתי באנגלווד בימי כיפור, ראיתם אותו, הוא שם כל שנה. ועשה לבן שלו בר מצווה באש התורה. אש התורה זה ממול, יש להם שם על הגג, אולם כזה יפה. ועשו שם בר מצווה, באו הרב הראשי של ישראל, הרב יצחק יוסף, הרב בקשי דורון, הרב לשעבר, הרב אלבז בא, הרב רובן אלבז שהתחיל את כל תנועת התשובה העולמית, שאף אחד לא ידע מה זה להחזיר יהודים בתשובה, לא היה מושג כזה במסות. הוא הקים את ישיבת אור החיים לבעלי תשובה, בעיקר ספרדים, שהוא מי שראה אותו מדבר, אז אין כמעט דרשה שהוא לא מיד מתחיל לפקוט, מרוב שהוא איש קדוש ויש לו אהבת ישראל. בקיצור, היה חוויות מאוד מרגשות. כדרך אגב, יצא לי לדבר גם באור שמח, בלב אהרון, בנווה של הבנות, נווה ירושלים, ודיברתי גם בבלז. יש בירושלים בניין ענק של החסידים, בלז זה נקרא, חסידות בלז, דומה לבית המקדש מרחוק. מואר ככה, בניין ענק, 7,000 איש נכנסים שם, תודה. שם דיברתי, כשדיברנו על החסידויות, אז דיברתי על העניין של חיצוניות ופנימיות, שהרבה פעמים דיברתי איתכם על זה, וברוך השם ההרצאות שעשינו פה, אתם אין לכם בכלל מושג כמה עשרות, אם לא מאות אלפי אנשים רואים את ההרצאות שאנחנו עושים פה, אתם לא מבינים, זה לא יאומן. אני מסתכל על המספרים, אני משפשף את העיניים, אני לא מאמין כמה זה גודל כל יום. כבר אין כבר מקום שזה לא הגיע, זה הגיע למקומות שאף אחד לא יכול לחלום באמת. והחלק היפה מכל זה, שבסדר, זה מגיע לכל העולם, יפה מאוד. החוכמה היא שהמון אנשים חוזרים בתשובה, כל יום אני מקבל אימיילים, המון אנשים שומעים את ההרצאות האלה. הסדרה שעשינו כאן פרקי אבות, זה נהיה להיט היסטרי. המסילת ישרים שעשינו כאן, כל סדרת התלמוד עשינו כאן בעברית, זה הרצאות שגמרנו, זה כבר ברוך השם, השם עזר, זה נהיה קלאסיקה. וזה לא ערוך, זה עם כל ההפרעות, עם כל הצעקות, עם כל מה שנכנסתי בכם. עד היום אני מקבל אימיילים על מה שהייתי צועק עליכם לפני 5 שנים. מה אתה צועק על החבר'ה שם? אנשים אומרים לי, הם לא יודעים שזה היה לפני 5 שנים. 6 שנים זה כבר דור אחר. דור אשר לא ידע את יוסף. רובכם לא הייתם פה עדיין, זה כבר דור שכבר היום בישיבה, וחלק כבר התחתנו. טוב, ניכנס לעניין. פרשת וישב. יש כמה דברים שצריכים להבין אותם. הפרשה הזאת היא מאוד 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 מסובכת להבנה, מאוד. כל הפרשות הן מסובכות, כל התורה היא מסובכת. להבין את העומק של התורה, לא עניין של מה בכך. ותדעו לכם, המפרשים התחבטו בהרבה מהסוגיות שיש בפרשה שלנו, איך לפרש אותם. מאוד מאוד היה, איך אומרים, הותקלו. רמב"ן, חזקוני, רש"י, כל מיני מפרשים, אברבנאל, התלבטו מאוד
איך לפרש את מה שקורה פה בפרשה. קודם כל, נעבור על הפרשה קודם כל בפשט. אחרי זה ניכנס לתוך הסודות ונראה מה באמת יש ללבן פה. יש כאן כמה שאלות, אולי אתם תצליחו למצוא את התשובות. כתוב, הפרשה מתחילה וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. ארץ כנען זה מה שאנחנו קוראים היום ארץ ישראל, כן? אלה תולדות יעקב. אלה תולדות יעקב. יוסף בן 17 שנה. מה התולדות? באנגלית זה נקרא genealogy. מה הזרע של יעקב? התולדות שלו, יוסף. מה עם כל השאר? מה עם כל השאר האחים? יש עוד 11 אחים, מה איתם? התורה מתמקדת ביוסף, תכף נבין למה. אלה תולדות יעקב. יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצאן. מה זה רואה את אחיו? מה, האחים שלו הם כבשים והוא היה הרועה שלהם? מה זה היה רואה את אחיו בצאן? אתם למדתם את הפרשה? מה הכוונה היה רואה את אחיו בצאן? מדווח לאבא שלו. לא, מדווח לאבא שלו זה מוציא דיבתם רע, תכף נראה, מייבא דיבתם רע. פה עכשיו מדובר יוסף רואה את אחיו בצאן, והוא נער את בני בלעה ואת בני זלפה, נשי אביו. קודם כל יש כאן, רואים שיש כאן הבדל בין הבנים של לאה לבנים של זלפה, לבנים של בלעה. יש קצת זלזול בקרב האחים. ששת הבנים של לאה מזלזלים בבנים האחרים, בארבעת הבנים של בלעה וזלפה, של השפחות. זאת אומרת, אתם לא ברמה שלנו, אתם קצת פחות. טוב, אבל יוסף ענב, אף על פי שהוא בן של רחל, שהיא הכי חשובה, הוא מתייחס אליהם בכבוד גדול. וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים מולו. קודם כל אני אשאל אתכם שאלה, אם היום תבוא לכל אבא שתשאל, חרדי, דתי, חילוני, גוי, לא משנה מי, כן? תגיד לו, תגיד, יש לך נגיד 4 בנים, אתה אוהב את כולם? מה יגידו לך? כן. אבל תגיד להם, יש מישהו שאתה אוהב יותר? הוא אף פעם לא יגיד כן. הוא יגיד, אני אוהב את כולם אותו דבר, נכון? זה בדרך כלל התשובה שנותנים. אני אשאל אתכם שאלה, האם יש חיוב לאבא לאהוב את כל בניו ובנותיו באותה מידה מהתורה? יש כזה חיוב? זה בתרי"ג מצוות? אין כזה חיוב, נכון? אם אבא אוהב בן אחד יותר מהבן השני, הוא עובר בכך עבירה או לא? מה אתם אומרים? לא. כן. לא. אבל בכור מגיע הרבה. אם אבא אוהב... חנוך לנער על פי דרכו. לא, זה משהו אחר. חנוך לנער על פי דרכו. כל ילד צריך לקבל את התרופה שמגיעה לו, כן? לפי האופי שלו, לפי ההתנהגות שלו. אני עכשיו מדבר, אבא יש לו 4 בנים, אחד הוא אוהב יותר מאחרים. האם הוא עובר בכך עבירה או לא? אז בואו נתחיל קודם כל בשאלה, מה אם הילד הזה הוא יותר צדיק מאחרים? האם האבא עובר בכך עבירה או לא? יש לו 3 פלגמטים. כל היום 6 באש, כדורגל, ים, בחורות, שום תועלת אין בהם. ויש אחד, איש תם יושב אוהלים. הוא אוהב ללמוד, קורא ספרים, הולך לספרייה, מביא, כותב, כבר יש לו יומן, דברי תורה, מכבד את ההורים. אז יש מציאות שהאבא לא יאהב כזה בין יותר מה3 פלגמטים מהם. אז לא רק שמותר, חובה שהוא יאהב אותם יותר. כי אם הוא אוהב את כולם אותו דבר, משהו פה לא בסדר. הרי אתם רואים שכל ההיסטוריה, כולם מתפללים על יצחק, איך יכול להיות שהוא אוהב את עשיו? הרי אם זה היה חיוב לאהוב את כל הבנים באופן שווה, לא משנה צדיק, רשע וכו', אז אף אחד לא היה שואל את זה. אז מה אתה שואל? אז יצחק אוהב את עשיו, כי הוא חייב לאהוב את עשיו. מה זה? הוא צדיק, הוא עושה את רצון השם. אלא משמע שזה תמה, תמוה. איך הוא אוהב את עשיו? איך יכול להיות לאהוב כזה בן אדם, רוצח, כל מיני דברים שהוא היה עושה? אז מפה משמע שאם יש לך בן צדיק, אין שום בעיה שתאהב אותה יותר מאחרים. אני עכשיו שואל שכולם צדיקים. כולם בני תורה, כולם לומדים, כולם בספרייה, כולם בישיבה, כולם מכבדים אותך. ואתה אוהב אחד יותר, כמו שמשמע בסיפור של הפרשה שלנו, שהוא עשה לו ליוסף כותונת פסים,
ועכשיו משמע שאתה רואה מפורש פה שהוא אוהב אותו יותר. פה בתורה כתוב שהוא אוהב את יוסף מכל בניו כי בן זקונים הוא לו. מה זה בן זקונים? הבן שנולד לך בזקנתך. הכי צעיר. הכי צעיר. האם יוסף הוא הבן הכי צעיר של יעקב? לא. מלאה, מהאמא שואה. לא, בנימין, צודק, בנימין, זה 7 שנים אחרי בנימין. אלא התורה כרגע מדברת, נכון להיום בנימין עוד לא נולד, הוא רק ייוולד עוד 7 שנים. במעשה הזה שזרקו את יוסף לבור, מכרו אותו רק 7 שנים אחרי בנימין נולד. ועכשיו יוסף נמכר למצרים גיל 17, משמע כשהוא היה בן 24 בנימין נולד. שהוציאו אותו מהבית סוהר בגיל 30, כן, אז בנימין היה בן 6, ילד קטן עדיין. אחר כך שיעקב בא וזה, שהביאו את בנימין, הוא לא הכיר אותו בכלל. לא הכירו אחד את השני, הם לא ראו אחד את השני מעולם. הוא היה בכלא 15 שנים? לא, 12 שנה היה בכלא. אז עכשיו לא היה פייסבוק ולא היה סקייפ. בימים של היום, יוסף היה עושה טוט טוט טוט, היו עונים, כן, שלום אבא, רק שתדע, אני לא מת, אני במצרים. כל התורה הייתה משתנה ברגע. אם היום היה מעשה, אז זורקים אותו לבור, מכרו אותו לאן שלא ימכרו, הוא היה מוצא איזה סלפון, היה מתקשר, גמרנו, אז כל הסיפור היה נהרס. אלא הסיפור הזה יכול להיות רק בעולם ללא תקשורת, כן? עולם עם תקשורת, גמרנו. בכל אופן, אז אנחנו רואים שיעקב מעדיף את יוסף האחרים, אבל התורה אומרת כי בן זקונים הוא. האם זו הסיבה האמיתית? רק בגלל שזה הילד הכי קטן, אתה אוהב אותו הכי הרבה? מה זה שייך? להפך, יש לך בנים אחרים, הם עוזרים, זה, מה... חוץ מזה, יש כאן נקודה אחרת. הוא נולד לו מלאה שהיא אהובתו האמיתית. זאת אומרת, הוא אוהב גם את לאה, כתוב, ויאהב גם את לאה. ויאהב גם את רחל, כתוב. אז אנחנו רואים שהוא אוהב את רחל, כן? אז גם אוהב את לאה, כי אם כתוב אוהב גם את רחל, סימן גם הכוונה שהוא גם אוהב את לאה. אז הוא אוהב את שניהם, אבל את רחל הוא אוהב הרבה יותר. ויוסף נולד ממנה כבן בכור, ואתם רואים שבתורה כתוב כי תהיינה לאיש 2 נשים, האחת אהובה ואחת שנואה, כן? ולא יבקר את בן האהובה על בן השנואה, לתת לו פי 2. זאת אומרת, אם עכשיו יעקב רוצה להפוך את יוסף לבן הבכור, אופישלי, הבכור האמיתי שלו, הוא לא יכול. למה? ראובן הוא הבן הבכור, ואפילו שהוא אוהב את רחל יותר, והוא היה באמת רוצה שהבכור שלו יבוא מרחל, הוא לא יכול לעשות את זה. רואים שבתורה יש מגבלות, הוא לא יכול. אבל יש כאן בעיה עכשיו שאני רוצה להבין. מה באמת הסיבה שיעקב אהב את יוסף? הרי כתוב שיוסף היה לומד חברותה עם יעקב. אף אחד מהאחים לא היה לומד איתו חברותה כמו יוסף. זה מה שכתוב כאן. יוסף רואה את אחיו, רואה הכוונה מראה את הדרך. למה קוראים לרועה צאן רועה? למה? זאת אומרת, הוא שולט בך בשוט, מראה לך ימינה, שמאלה, מראה לך את הדרך. העדר מתפזר, הרועה שולט עליהם. יש רועה של צאן, יש רועה של תלמידים, יש רועה של חיילים, לא משנה, מישהו שאחראי על קבוצה והוא שולט בהם, נקרא רועה. עכשיו, יוסף הוא צעיר, הוא בן 17, נער, האחים שלו יותר מבוגרים ממנו, איך הוא רואה את אחיו? התשובה אומרים חז"ל, כל התורה שיעקב מלמד אותו, הוא מלמד אותם. אפילו שהוא הצעיר, הוא מלמד אותם את התורה. עכשיו, שאלה היא כזאת, מה באמת הסיבה שיעקב אהב את יוסף? מי יודע? התשובה, ביקש יעקב לשב בשלווה, יעקב אמר, טוב, סבלתי מספיק בחיים, אנסו את דינה, תוששנו מהטרגדיה הזאת, וכולי, אז עכשיו מה? עכשיו תן לי להירגע סוף סוף מהצרות שהיו לי, ישר טרגדיה חדשה נפלה עליו. כן, הרי שיעקב בא לפני פרעה, עוד מעט יעקב יבוא לפני פרעה בהמשך, עוד כמה שנים, שהוא יברך את פרעה, אז מה הוא אומר לפרעה? שחייו היו רעים, מועטים ורעים, 2 ימי חיי, הוא מתלונן על החיים שלו. מה שואלים עליו, על יעקב, לא מספיק, הקדוש ברוך הוא כעס עליו, לא מספיק שהצדיקים מחכה להם עולם הנצח של תענוגות, או הם רוצים גם לשבת בשלווה בעולם הזה? מה באת לעולם הזה לשקף פרקדן, לאכול ושתו? העולם הזה זה עולם של עשייה, עולם של איסורים, עולם של ניסיונות, עולם של ביזיונות, עולם של עוגמת נפש, עולם של אכזבות, עולם של עבודה קשה,
מחלות, צרות, בעיות, צער גידול בנים, עמל התורה. מה באת לפה לפיקניק? לובש פפיון אדום, מקטרת, נוסע ברולס-רויס שלו, הולך לשחק גולף, חושב שבשביל זה הוא בא לעולם. אז מה, אז הקדוש ברוך הוא הקפיד על יעקב, מה אתה מתלונן? אבל אני אשאל אתכם שאלה, יש מישהו שהיה לו חיים יותר קשים משל יעקב אבינו? כן. ראיתם את החיים של יעקב, איזה חיים היה לו? קודם כל, איוב זה מקרה יוצא דופן, כי רוב חייו היו טובים. רק אחר כך, כשהשטן התגרה ובא וטען טענות, אז הקדוש ברוך הוא נתן לו לאיוב ניסיון. אבל עזבו רגע את איוב, יעקב, אונסים את הבת שלו, הבן שלו, אהובו, נעלם, לא יודע מה איתו. מביאים לו כותונת טבולה בדם, חיה רעה אכלה את הבן שלך. אתם מאמינים כזה דבר? תאר לך עכשיו בן אדם, מביאים לו עכשיו בגדים, המשטרה מודיעה לו, איזה זאב, לא יודע, היה זאב ביער, מצאנו את הבן שלך מפורק לחתיכות, כל הגוף שלו קרוע לגזרים, זאב קרע אותו, או דוב. מה הבא זה? הוא יכול אחר כך לישון יום אחד בחיים שלו? מה רוצים ממנו מיעקב? אחר כך, כל הצעות שהיה לו ליעקב, רימו אותו לבן, 7 שנים עבד בחינם, אחר כך עוד 7 שנים, אחר כך עוד 6 שנים, 20 שנה עבודה יומיומית. בסוף היה צריך לברוח כמו גנב, רודפים אחריו, רוצים להרוג אותו, אחר כך יש רעב, צריך לעזוב את מגוריו, לרדת לארץ זרה, לשבת במקום זר. מה? איזה חיים היה לו? למה יעקב אוהב את יוסף? תשמעו טוב. יוסף תאום של יעקב, אותם פנים, זה דבר ראשון. הבן שהכי הרבה דומה לי. משמע רואים מפה שאם הבן שלך דומה לך יותר מבנים אחרים, אז יש בזה איזה משהו שמשפיע על האב. זאת אומרת, יש לך יותר קצת קשר לילד הזה, כי הוא דומה לך יותר מאחרים, ואתה לא יכול להכחיש את זה. אתה יכול לנסות, אבל מציאות אין כזה דבר שלא תהיה משוחד על ילד שדומה לך יותר מילדים אחרים, יש לך אליו יותר זיקה. תלמדו, זה חוק בטבע. דבר שני, כל החייו של יוסף זה שחזור של חייו של יעקב. יעקב נולד מהול, לא היה צריך ברית מילה, יוסף נולד מהול. יעקב נולד אחרי שנים שרבקה הייתה הכרה, יוסף נולד אחרי שנים שרחל הייתה הכרה. אבא לי בנים, הרי אמרה לי יעקב, מה יעקב אמר לה? תחת אלוקים אנוכי? מה את רוצה ממני? אני השם? כן? לא אמר לה תלכי לבבא או ייתן לך קמע. כן? הוא היה הרי גדול הדור. אתם רואים שאין את השטויות האלה. לא שלח אותה לאחד המקשבים. ואב בנו יוסף, שומעים? גם כן, בלידתה, ליעקב שנולד, אמא שלו עברה היריון קשה, והתרוצצו הנערים בקרבה, וגם בלידה היה קשה, ויעקב לא יצא, ואחז בעקבו של עשיו, ויוסף, אמו, בלידתה אותו, מה קרה לה? מה קרה לרחל שילדה את יוסף? נפטרה בלידה, יכול להיות לידה יותר קשה מזה. יעקב נולד כאחד משני בנים, יוסף נולד כאחד משני בנים, הוא ויעקב, הוא ובנימין. ורחל אמו של יוסף ילדה 2 בנים, ככה גם רבקה. זה נעשה בכור וזה נעשה בכור. היא נפטרה מבנימין. מבנימין, סליחה. כן. שומעים? לא להפריע. לא, הוא צודק, תיקון במקום. נכון? הרי יוסף החביא את אמו, שומעים? הרי יוסף החביא את אמו, שעשיו בא, יעקב חילק אותם ל2 מחנות, אז יוסף היה עומד מלפני אמא שלו, אז לא יכול להיות שנפטרה בלידה שלו. אלא הוא היה מחביא את אמא שלו, שהרשע הזה לא, רש"י כותב שהרשע הזה לא ייתן את עיניו בה. כן? אז היא נפטרה רק אחר כך בלידת בנימין. אבל אנחנו רואים שהיא ילדה 2, רבקה ילדה 2. לידה קשה פה, לידה קשה פה. יוסף שנאו אותו אחיו, יעקב שנאו אותו אחיו. מסכימים או לא? עד כאן, אחיו, לא אחיו, כן? שניהם נתגלגלו לחוץ לארץ, שניהם נשאו אישה והולידו בנים בחוץ לארץ, את שניהם ליוו מלאכים, שומעים? את שניהם ליוו מלאכים, שניהם עלו לגדולה אחרי שמה? אחרי שמה? שחלמו חלום, חלום ששינה להם את החיים.
יעקב חלם בבית אל, לא בבית אל, בהר המוריה, המלאכים עולים ויורדים. כמה חלומות היו ליעקב? שהשם בא ובירך אותו, אמר לו אני אשמור עליך וכולי. ויוסף, בזכות החלומות היה לו את החלומות, אז כבר הראו לו בחלום שהאחיו שלו השתחוו לו, והאבא והאימא, אחר כך החלומות שהיו לפרעה, בזכותם יוסף ניצל מבית האסורים וכו'. רואים שיש להם היסטוריה מאוד מאוד משותפת. שניהם היו רחוקים מבית אביהם כמה שנים? מי יודע? כמה שנים הם היו רחוקים מבית אביהם? לא ראו את ההורים. 22, יפה. 22 שנה היו מנותקים מבית אב, שניהם. יעקב הרי הלך, רבקה הבריחה אותו, שעשיו רצה להרוג אותו. הוא הלך לישיבת שם ועבר, אחר כך ללבן, כל הסיפור יצא עד שהוא ראה את הוריו 22 שנה. יוסף אותו דבר, נמכר, כן? בגיל 17 הוא נמכר, 17 ועוד 22, כמה שנים זה? 39. משמע, מהרגע שיוסף יצא מבית האסורים היה בגיל 30. 7 שנים טובות, 37. ומתוך ה7 שנים הרעות רק 2 היו, אתם יודעים. כי הגזרה התבטלה. כשיעקב הגיע, הזכות של יעקב ביטלה את הגזרה. בן 39 היה כשראה את אחיו. כן? אוקיי, הלאה. יעקב עשה ליוסף כותונת פסים. אני אשאל אתכם שאלה. אם עכשיו אתה לוקח 4 בנים שלך, לקנות להם חליפות, ואתה קונה רק לאחד, האחרים אומרים תקנה לי גם אין לי מה ללבוש, אתה אומר להם לא, אני קונה רק לו. הרי ברור שהאחרים יקנו, נכון? אתם מכירים אבא שיעשה כזה דבר חסר חוכמה? אתם מכירים אחד כזה שיעשה כזה דבר? גם אם אבא מתעקש לקנות רק לבן אחד חליפה, הוא לא ייקח את האחרים שיראו את זה. הוא יגיד מישהו נתן לו מתנה, לקחנו את זה מהגמח, זה הדוד ששלח את זה, קיבלנו מתנה, זה המידה שלו, ימציא איזה סיפור. הוא לא מעוניין להגיד אני קניתי דווקא לו, למה? כי רק אותו אני אוהב. מה זה? איך יעקב עשה כזה דבר? הוא רוצה אולי להראות להם שהוא אוהב אותו יותר. לא, מה, איזה תועלת יש בזה? אם אתה מראה להם, הרי כתוב חז"ל קובלים נגד יעקב אבינו, שבגלל שהוא נתן לבנו כותנות פסים, התגלגל שירדנו למצרים. כתוב בגמרא, לעולם לא יעדיף אדם בין הבנים, שבגלל שיעקב העדיף את יוסף על בניו ועשה לו כתונת, התגלגל וירדנו ל210 שנה עבדות במצרים בגלל המעשה הזה. ככה חז"ל מאשימים כביכול את יעקב. זה הקושיה בגמרא. הרי כבר כתוב, נאמר לאברהם, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. באמת כמה עינו אותם? 210 שנים. מה קרה ל400 שנה? אז הגמרא אומרת שמחשבים את זה מברית בין הבתרים, מאברהם אבינו, מלידת יצחק, מחשבים את כל השנים, יוצא 400. ויש דעה אחרת, שבאמת הגזרה הייתה 400 שנה, אבל המצרים במקום להעביד אותם 8, 10, 8, 9 שעות ביום, יום עבודה רגיל, הכניסו להם 16, 17 שעות ביום, כפול. נצל אותם עד הסוף. אז השם עשה קיזוז על השנים. הבנתם? כמו למה הדבר דומה? כתוב שמי שלומד תורה על מנת ללמד, מעריכים לו ימיו ושנותיו. מה זה מעריכים לו ימיו? ומה זה מעריכים לו שנותיו? תגיד, מעריכים את חייו. מה זה מעריכים ימיו ושנותיו? מדברים פה על שתי... אז התשובה היא, קודם כל שנותיו, משמעו יחיה שנים רבות. מה זה ימיו? היום מתארך לו. יפה מאוד. היום מתארך לו, זאת אומרת יש לו ברכה ביום. למשל, אדם רגיל יש לו כך וכך מה שהוא עושה ביום. עכשיו, אם אדם ילמד, נגיד הוא בישיבה, הוא מלמד את החדשים 2 ביום. אז מה החשבון? חבר שלו שלא מלמד, כל יום לומד עוד 2 תורה. בעוד 10 שנים, מי יהיה רב יותר גדול? זה שלמד ולימד או זה שרק למד? לכאורה זה שלמד צריך להיות יותר גדול, כי הוא לומד כל יום 2 יותר, הוא יגמור יותר מסכתות, הוא יגמור יותר הלכות. מה אומרת לך התורה? לא רק שלא תפסיד, אתה לא תרוויח. מכל מלמדה השכלתי. הקדוש ברוך הוא יאריך לך את הימים. למה? חבר שלך שרק לומד,
הלך לו מנוע, הלך לו גיר, פספס אוטובוס, קראו לו לצו גיוס, כל מיני, היה לו הבן שלו חולה, יומיים, עמד פה, הלך לשם, הלך לשידוכים הרבה, לא הצליח. הזמן שלו מתבזבז, מה שהוא לא רוצה לתת לציבור בגלל שהוא אגואיסט, הקדוש ברוך הוא מכניס לו את זה בכל מיני בעיות. אבל זה שנותן לאחרים, אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? מלאכת שמיים, כל הדברים, מלאכת כל דרך ארץ, מלאכת דרך ארץ נעשית לו על ידי אחרים. כתוב מלאכת צדיקים נעשית בידי אחרים. כמו שהיה לנו אחד בישיבה, ברוך בות שמו, היום הוא רב גדול בבית שמש, כבר נהיה שוחט, מועל, סופר, מה שאתם רק רוצים. שמעתי גם דיין, כותב כבר על הפרשות, נותן הסכמות לספרים. הוא בא על ישיבה שלנו. בישיבה היה מתמיד, אולי הכי גדול בתולדות הישיבה, אולי אחד הכי גדולים או הכי גדול ב-20 שנה האחרונות. אז היה לו איזו מכונית מצ'וקמקת, אני מאוד אוהב לספר את הסיפור הזה, כי הסיפור הזה מלמד הרבה על החיים. הייתה לו מכונית קטנטונת כזאת, ישנה, מצ'וקמקת, רק אתה רואה את האוטו, אתה אומר, מסכן, זה אוטו שכל שבועיים במוסך. אבל במציאות, הוא נסע באוטו הזה כמה שנים טובות, ולא היה לו בעיות, שום דבר. יום אחד הוא החליט לעלות לארץ, מכר את האוטו למישהו אחר. אמרתי לעצמי, עכשיו את כל העצבים של התיקונים ייפול על החדש. למה? למה? החדש גם בחור ישיבה מסכן, מה? אבל לא דומה זה לזה. שניים יושבים בישיבה, זה לא אותו דבר. זה מתמיד, מוסר נפש על התורה, לומד בהפסקות, בא מוקדם בבוקר, נשאר מאוחר בלילה, מוסר נפש על התורה. כמו שכתוב, אם בחוקותיי תלכו ושתהיו עמלים בתורה. והשני גם לומד, רגיל. לא מתרשל חלילה. אם היה מתרשל, זה פשיטה. לומד בסדרים, בא בזמן, משתדל להבין מה שלומד, הכל בסדר. אבל לא מת על התורה, לא מוסר נפש, לא בא בהפסקות, לא בא יותר מוקדם, לא נשאר אחרון. התורה זה לא החיים שלו. מה יצא מכל זה? איך שמחר להות האוטו כל שבוע במוסך, המכונאי חבר שלי, כל שבוע תיקונים. מה אנחנו רואים מפה? מלאכת צדיקים נעשית בידי אחרים. השם עוזר, מברך את הימים. חוץ מזה מוסיפים לך שנים, מה אתה דואג? כמה שנים, כמה לימדת? שעתיים ביום? כן, כל 6 ימים זה 12 שעות. כל 12 יום זה יממה, 24 שעות. על כל 12, בחודש כמה תרמת? 2.5 ימים. כמה זה בשנה? 2.5 ימים בשנה, 30 יום בשנה. חודש בשנה תרמת ללימוד, יוסיפו לך. חיית כמה שנים, אתה צריך, נגיד היית להיפטר גיל 70, תלך בגיל 74. לא ילך לך, אל תפחד, הקדוש ברוך הוא יוסיף לך את כל הזמן הזה שתוכל להשלים את הלימוד. חוץ מזה יש לך יתרון על השני, כי מי שלומד עם תלמידים מחדדים לו את הראש, תקנים את הטעויות שלו. לפעמים הוא חוסר תשומת לב, כמו עכשיו פה עם לידת רחל, אם הוא לא היה מתקן זה היה נשאר בווידאו. זה לא דבר שאנחנו לא יודעים, זה דבר שכולם יודעים, רק בחוסר תשומת לב, לרגע זה מתערבב לך בראש. אז אתה רואה שהתלמידים מחדדים אותך טוב מאוד, כמו שהיה עם ריש לקיש ורבי יוחנן. הרי רבי יוחנן החזיר את ריש לקיש בתשובה. וריש לקיש מה? ביום שהוא נפטר רבי יוחנן השתגע. אחרי שמתו לו 10 בנים הוא לא השתגע. שמת החברותה שלו ריש לקיש, השתגע רבי יוחנן. הביאו לו כל מיני רבנים אחרים שילמדו איתו, הם היו מסכימים עם כל מה שהוא אומר. הוא היה חכם גדול, אמר מה אני צריך שתסכימו? צריך אחד שיחדד אותי, יקשה לי קושיות. ריש לקיש נפטר, הגמרא אמרה או מיתותה או חברותה או מיתותה. אם אין לך חברותה זה מוות, גזר דין מוות. היום תשאל בן אדם, נגיד החברותה שלו החליט לעשות עלייה, שעה אחרי זה הוא כבר שכח ממנו. זה לא כמו אז, פעם אתה רואה בגמרא מי שאיבד את החברותה שלו נגמרו לו החיים. זה היה, איך אומרים, ב1000 דרגות יותר חשוב מאשתך אפילו, מהבנים שלך, מהביזנס שלך, מהכסף שלך. זה היה כל החיים של הבן אדם. רואים בגמרא הרבה דוגמאות כאלה. אם היה לך מישהו טוב ללמוד איתו, היית האדם הכי בר מזל. איבדת את מישהו שאתה יכול ללמוד איתו, תראו מה זה, איזה דברים הגמרא מביאה. זאת אומרת, למה לי חיים? התפללו כל גדולי הדור שרבי יוחנן ימות.
ראו כמה הוא סובל בלי חברותה. שמעתם כזה דבר? תאר לך עכשיו אחד בא אומר לך בישיבה, משה, למה אתה בדיכאון? החברותה שלי עשה עלייה לארץ, אין לי מי ללמוד. בסדר, נו, אז מה, הוא יהרוג את עצמו? אז מה, עכשיו יגידו, טוב, תביאו את כל הרבנים, נקרא תהילים, שהבחור הזה, איך אומרים? נוכל להגיד עליו מחר קדיש. למה אתם מתפללים שימות? מי זה? היטלר? אמן? מי זה? לא, זה הצדיק פה בישיבה. למה אתם מתפללים שימות? אין לו חברותה, מה, בשביל מה שיחיה? משתגע, תראה. תפללו, מה זה מין דבר זה? זה ככה היה. תראו את ההבדלי רמות. טוב, נתקדם הלאה. הגמרא אומרת שהאחים לא סבלו את יוסף, לא יכלו לדברו שלום. רש"י אומר, מכאן אתה רואה שהם לא היו צבועים. לא היו אחד בפה, אחד בלב. לא כמו היום. אחד בא, רבי, עובר 5 דקות, כותב עליך בעיתון, קורע אותך. חייך לך, ועוד מחבק אותך, מנשק אותך. כן, I love the lecture very much. למחרת, קורע אותך. בטח איזה בוזבוז. למה זה? לא, אנשים צבועים, אחד בפה, אחד בלב. פיו ולשונם אינם שווים. הגמרא אומרת שאדם צריך, לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי. לא רק בגלוי, בסתר גם. הוא מודה על האמת ודובר אמת בלבבו, ולא יהיה אחד בפה ואחד בלב. פיו וליבו שווים. תוכו כברו. מה זה תוכו כברו? מה זה בר? חיצוני. חוץ. המילה בר זה חוץ. בר זה בן וחוץ. יש לו 2 משמעויות בארמית. שאומרים בר מינן. מה זה בר מינן? חוץ מאיתנו, לא עלינו. אם יש טרגדיה בעולם, אומרים בר מינן. נכון? שמעתם את המילה הזאת בר מינן? בר זה חוץ, מינן זה מאיתנו. כן? יעני רק שלא יבוא עלינו, כן? אז אותו דבר פה, כן. טוב, נתקדם הלאה. מכירים את החלומות. שמש, ירח וכוכבים, שיבולים, השיבולים, ותזקף נעלומתי, כולם משתחווים לו, ובאים לאבא שלו, אומרים, תראה איזה חצוף. הוא אומר שהוא ישלוט עלינו, ואבא שלו הרגיש שזה אמת. אבל הוא בא כדי להוריד את הכעס של האחים, אומר לו, איך החלום שלך יכול להיות אמת? הרי אמא שלך נפטרה, איך הירח, כן? מה רואים פה? מכאן דרך אגב גם אחד הדינים בחלומות, שכל חלום אמיתי יש בו לפחות פרט אחד שקר. תלמדו, אין חלום 100% נקי, אין כזה דבר. למה? כי חלום זה מדרגה נמוכה יחסית של נבואה, זה לא מדרגה גבוהה. לא כמו משה רבנו בהקיץ או אברהם אבינו, זה כבר היה מדרגות גבוהות של חלום, זה נבואה. הרבה פעמים חולמים חלום, באמת זה מתגשם. יש אנשים, במיוחד נשים, הן חולמות חלומות וזה מתגשם, והן אומרות, אני יודעת עכשיו שהחלום הזה יקרה עוד כך וכך זמן, כך וכך חלום, תמיד זה קורה. אני פעם הכרתי איזה אחד שהיה חולם בהקיץ. הוא בא אליי, אומר לי פעם, לא יודע, תראו, אני לא יודע אם זה אמת או לא, אני לא חושד בו כשקרן, באותו בן אדם. נראה לי אדם אמין מאוד. הוא פעם אמר לי ככה, אומר לי, תשמע, לפעמים באים לוחשים לי שם של מישהו באוזן. שומע פתאום שם באוזן, כמו איזה מין משדר. דבר לי בתוך האוזן, אומר לי שם של בן אדם. אם זה באוזן ימין, משהו גדול עומד לקרות עם הבן אדם הזה. או שהוא יתפרסם, או שהוא הולך להתחתן, או משהו רציני. ואם זה באוזן שמאל, אני יודע, למחרת אני שומע בן אדם מת, או שקיבל איזו מחלה רצינית. ככה הוא אומר לי, הבן אדם. אבל לי כבר כמה פעמים זה קרה לי. פתאום אני שומע שם של מישהו באוזן שמאל, פתאום אחרי יום-יומיים קורית לו איזו טרגדיה. אומרים לי באוזן ימין, משהו משמח, שומע. אז זה באמת, זה לא היה אדם שהוא תלמיד חכם. ימין זה חסד, שמאל זה דין. שומעים? אבל אני רק מראה לכם, לפעמים פעם יש איזו אישה אחת פה, היא גרה, היא הייתה הרבה פעמים פה בבית הזה, שהיא מתה מוות קליני בזמן הלידה. ומאז שהיא נפטרה מוות קליני, קיבלה כוחות. בזמן שהיא הייתה מתה, סבא שלה בא אליה, היא הייתה מיטת הלידה, היא מתה באמצע הלידה, מוות קליני. סבא שלה, הרופאים עובדים עליה, מכות חשמל, סבא שלה פתאום עומד מעליה מרחף, אומר לה, אל תדאגי. היא אומרת, תראה, הרופאים ויתרו עליי. זהו, אמרו שאין מה לעשות. אמר לה, אל תדאגי, את רואה את השעון?
שהמחוג הזה יגיע ל-12, את תפתחי את העיניים ואת תחזרי לגוף. והיא הייתה מחוץ לגוף, וסבא שלה מחוץ לגוף, והגופה על השולחן, והרופאים עומדים על השולחן, והיא מרחפת מעל הגוף, וסבא שלה מעליה, ומתקשר איתה. באמת, איך שהיא פתחה את העיניים, היא מסתכלת על השעון מעליה, בול, השעון היה על ה-12, המחוג של השניות. והיא טוענת שמאז היא קיבלה כוחות. איזה כוחות היא קיבלה? יום אחד היא נוסעת פה באלעי, ופתאום סבא שלה לוחש לה באוזן, את רוצה שאני אראה לך איפה תגורי בעוד כמה שנים? בואי אני אראה לך איפה תגורי, תיסי ישר, תפני ימין, לוקח אותה לאיזה בית בלונג איילנד, מראה לה בית, פה תגורי בעוד כמה שנים. אם היא עברה לשם או לא, אני כבר לא יודע, אני מדבר איתכם במעשה שהיה לפני 10 שנים, כן? שומעים? באה, אומר לה, לא, אבל לוחש לה באוזן, היא אומרת, מצאתי את עצמי, הגעתי לאיזה בית בלונג איילנד, אני מסתכלת על הבית, אומר, פה תגורי בעוד כך וכך שנים. שומעים? יש דברים בעולם שאין להם הסברים. למה לחלק מהאנשים הנפטרים באים בחלום ומוסרים דברים? יש כאלה מקרים שאנשים כתבו צוואה, וכתבו צוואה חדשה, והם החביאו את הצוואה החדשה ומתו. ובטעות הבנים הלכו ופתחו את הצוואה הישנה. אז יש איזה גוי אחד שבא לבנים שלו בחלום לאחד מהם, ואמר לו, תדע לך מה שנשלו אותך מהצוואה זה טעות, אני מוספתי אותך לצוואה החדשה, תלך במעיל שלי, הצוואה היא בתוך הבטנה תפורה, תקרא את הבטנה של הג'קט ותראה הצוואה בפנים, בתוך הצוואה. שומעים? פתחו, באמת, איך הוא היה בחיים? הוא לא היה יודע, בחיים לא היו מוצאים איזה שבאחד המעילים של האבא הוא תפר את הצוואה בתור, לא היה כמו היום, הכל עם עורכי דין, דבר איתכם מעשה שלי, בשנו יותר מ100 ומשהו שנה מעשה הזה היה. קראו את המעיל ובאמת האבא גילה איפה הצוואה. שאלה, מי נתן לאבא הזה רשות לבוא ולגלות? לא לכולם יש את הזכות הזאת, יש כאלה מתים והאישה שלהם לא יודעת שהם החביאו כסף בשוויץ או בכל מיני מקומות, אף אחד לא יודע, הלך הכסף. למשל קדאפי, סדאם, ערפאת, כל אלה שמתו, השאירו מאות מיליוני דולרים בכל מיני חשבונות, ואף אחד לא, והבנק לא יגלה בחיים, לא יגלו לך שיש לך כסף. הבנק יתקשר, הבנק השוויצרי ביליונים של דולרים עיקל של יהודים שהחביאו שם כספים לפני השואה, ביליונים. הרי הם לא לפני 15 שנה היה פה בלגן גדול פה באמריקה, סוויס בנק, בנק השוויצרי, עשו נגדם תביעה, בסוף הם יצאו בנזק מזערי של 100 מיליון דולר, פיצויים, כלום. הם גנבו עשרות מיליארדים, ובסוף גמרו ב100 מיליון דולר פשרה ונגמר. אי אפשר היה להוכיח, כי הרבה מהחשבונות האלה היה בלי שמות, היה רק מספרים. הרי זה כל העניין של שוויץ, הם באו ואמרו, אתה רוצה מקלט מס? תשים אצלנו כספים עם מספר. בלי שם, אף אחד לא יוכל לדעת, אפילו יבוא אלינו יגיד לך מי מחביץ לכם, כי זה לא יודעים מספרים, אין לנו שמות של אנשים. זה היה רעיון גאוני. אחר כך עם השנים הוסיפו שמות, ובסוף גם נתנו את כל השמות למס הכנסה של ארצות הברית, מכרו את כולם, וכל היהודים באמריקה וכל היהודים באירופה שהחביאו כספים בשוויץ, אחד אחרי השני נופל עכשיו, שתדעו לכם, אחד אחרי השני. זה אומנם לוקח שנים עד שהם מגלים את הכל, וגם דרך אגב בישראל שתדעו, המס הכנסה האמריקאי שולט במדינה. אם אתה בא לפתוח חשבון בנק בישראל והם יודעים שיש לך דרכון אמריקאי, מיד מוצאים לך תפסים אמריקאים. אתה חייב לחתום והם מדווחים לשלטונות המס באמריקה. בתוך ישראל יש להם יד בתוך הבנקים של ישראל. אם אתה פותח בנק, אם אתה פותח חשבון, ישר הם מדווחים על כל פעולה שלך לממשלת ארצות הברית. שמעתם? ולא רק זה, מי שאזרח ישראל, יש פה מישהו שהוא אזרח ישראל, נולד בישראל, תיזהרו מאוד מאוד לא לאבד את התעודת זהות שלכם. אם תאבדו את התעודת זהות שלכם, אתם לא אזרחי ישראל יותר, גמרנו. אני אומר לכם עכשיו מה שהיה לי. אני הלכתי לפתוח חשבון בנק בישראל, לא נתנו לי. אמרו לי, אתה לא יכול לפתוח חשבון בנק. אמרתי להם, למה? אומרים לי, אין לך תעודת זהות. אני אומר להם, הנה, דרכון ישראלי. אמרו לי, אתה לא יכול לפתוח. תלך לעשות תעודת זהות. באתי למשרד הפנים, לא רוצים לתת לי תעודת זהות. אומרים לי, אתה לא גר פה. אתה חייב לגור שם? אמרתי להם, אז מה? אבל אני אזרח המדינה. אומרים, לא, אין, אתה לא תושב המדינה. אתה אזרח, שתעשה עלייה, תקבל תעודה. בינתיים אתה לא גר פה, לא נותנים לך תעודת זהות. אני אומר, אבל אני לא יכול לפתוח חשבון בנק.
ואם אתה... בעיה, תוקף, יש לך בעיה, יש התנגדויות בין החוקים. יש פה איזה חלון בחוק שאתה תקוע, זה נקרא Catch-22. אתה תקוע בין הפטיש לסדן. אתה לא יכול להוציא תעודת זהות, ואתה לא יכול לפתוח חשבון בנק. כי אתה צריך חשבון בנק בגלל שאתה צריך תעודת זהות. בארץ כסף לקחו לי הכל. אתם שומעים? טוב, נתקדם. נתקדם. יש שם לא חוקה, אתה יודע. מה? שהילדים אוטומטית נהיים אזרחים בארץ. יורי. מה זה ילדים? שנולדים בארץ? אני אומר לך שאני אזרח המדינה, אמרו לי אתה לא יכול להוציא תעודת זהות. כן, אבל אם אני לוקח את הילדים עכשיו לארץ, אני לא יכול להוציא אותם. אזרח. לא יכול. אני צריך לעבור אותו תהליך. באמת? כן. אפילו אם הם נולדו באמריקה? לא משנה, אוטומטית. אוטומטית ישראלי. אחד ההורים ישראלים. ממתי החוק הזה? יצא. רגע, אז עכשיו מישהו שהולך לביקור בארץ עם ילדים קטנים? תעצרו אותו, הצבא. למה אם יש להם... לא... 21. נולד פה גדל פה. זה רק אם הם חיו הרבה שנים בארץ, לא ביקור קצר. לא, הוא נולד פה וגדל פה ואבא שלו ישראלי. אני לא מבין, רגע. אם הבן שלך ישראלי... טוב, קיבלנו עכשיו שיעור במשרד הפנים והחוקים שלהם, כן? בכל אופן, מה שאני רוצה לומר לכם, נחזור לפרשה שלנו. אתם שומעים? תשמעו. פתח חלון, החימום פה זה כבר בעיה ידועה של שנים. הרבה יזע וזיעה ירדה פה אמרת הכל על הדרך. טוב, יעקב מחליט לשלוח את יוסף לחפש את האחים. למה? האחים הלכו לשכם. חז"ל אומרים שכם מקום מועד לפורענות. רק צרות היה במקום הזה עד היום. דרך אגב, קבר יוסף זה בשכם. חז"ל אומרים שכם מקום מועד לפורענות. זה המקום שהחיילים הכי הרבה פוחדים שם, שכם, תדעו לכם, יותר מעזה. אומר יוסף ליעקב, זה לא פעם ראשונה שהם נהדרים. למה הפעם אתה שולח אותי ואתה חושש? ענה לו יעקב, חלום חלמתי ובעלה אחזתני. חלום היה לי. מה? ביקש יוסף שיסביר לו מה היה בחלום. אמר לו יעקב, אתה ואחיך מובלים מצרימה בחלום. בדרך בא לנו מלאך השם, שאלתיו, האזכה לשוב לארצי? האם אני אזכה לחזור? אמר לי המלאך, לא, כי שם תמות. ומאז הקיצותי, שומעים? מתיירא אני שמא נועדו המלאכים נגדנו, לשבות אותנו למוכרנו לעבדים במצרים. הוא לא ידע איך יגיעו למצרים, שיהיה רעב, ושיוסף ימכר למצרים, ושיוסף יהיה שליט. את זה הוא לא ראה בחלום, הוא רק ראה בחלום שהוא עומד במצרים, ושהוא מורידים אותו למצרים, אבל הוא לא ידע איך. אז פתאום האחים נהדרים, הוא התחיל לדאוג. וכך תתחיל הגלות שהשם אמר לאברהם, כי גר יהיה זרעך, כן? ועבדו ועינו אותם 400 שנה, לכן אני מבקש לראות מה שלום אחיך. אז יוסף הולך לחפש אותם, כן? בקיצור, בא לו שליח. יש מחלוקת מי זה היה השליח הזה, מלאך, בן אדם רגיל. השליח מספר להם איפה, הוא מספר לו איפה הם. עכשיו הוא הולך, והם, הרי הוא יודע שהם שונאים אותו. לא יכלו לדברו שלום כבר. לא יכלו לדברו שלום. ראו אותו האחים מרחוק. אמן. יוסף שואל בשלומם, אבל האחים לא עונים לו. אומרים, הנה בעל החלומות, על הזה בא. הם כועסים מאוד וממש מקפידים עליו, על החלומות שלו. לכו נהרגהו ונשליחו באחד הבורות, כדי שלא ינסה אבינו לחפשו. נאמר לו, חיה רעה חלתו. מה העניין של החיה הרעה? כל בחיים זה מידה כנגד מידה. כל מה שקורה לך לטוב ולרע, תדע, אתה בישלת לעצמך. הכל מידה כנגד מידה. אותו דבר פה, יש כאן את ראובן ויהודה. ראובן אומר להם, אל תהרגו אותו. מה נהרוג? הוא הרי הבכור, הוא יודע שיעקב יבוא ידרוש את דמו מידו. אז ראובן נותן להם עצה, בואו נזרוק אותו לבור. למה שנהרוג אותו בידיים? הרי שהורגים בידיים זה נחשב רצח.
ששמים אותו במקום של עקרבים ונחשים או אריות, והם הרגו אותו, זה לא רצח, זה גרמה. זה הרגת מישהו בעקיפין. עכשיו, אם תפסו אותך, הורג מישהו עם חרב, דקרת אותו, מוציאים אותך להורג. רגע ראשונה. אבל אם קשרת אותו לעץ ובא אריה טרף אותו, היה שם אריה עומד, לא יכולים להוציא אותך להורג. בשני המקרים השם יעניש אותך כרוצח, לא להתבלבל, כן? אבל בדין של העולם הזה, לא יכול להוציא אותך להורג אם לא הרגת באופן ישיר. אם לא ירית בו, זרקת עליו אבן עם היד, דקרת אותו, חנקת אותו בידיים, הרבצת לו וכולי, כל הדברים האלה, אז אתה רוצח. אבל קשרת אותו, שמת אותו בבור, סגרת את הדלת במקום שהיה שריפה, נעלת את הדלת, ולא הרגת אותו בידיים. כיוון שהיה איזה אחוז סיכוי שהוא ינצל, אתה לא נחשב שהרגת אותו בידיים, זה נקרא גרמה, גרמת למותו. טוב. זה בכוונה תחילה, זה גרמת מוות, לא ברשלנות, אלא בכוונה תחילה. אז עכשיו, ראובן מתכנן שיזרקו אותו לבור. הוא יבוא ייקח אותו. אני אשאל אתכם שאלה, אם הבור מלא נחשים ועקרבים, מתי ראובן מתכנן לבוא? כמה זמן ישימו נער בן 17 בבור מלא בנחשים ועקרבים, והוא ישרוד שם עם הנחשים? כמה זמן? 10 שניות? 15 שניות? מה העניין? ראובן החשבון שלו כזה, אם הוא אשם, אז הוא ימות, אין מה לעשות. מי שמגיע לו למות, למות. על הצד שהוא לא אשם, אני אזכה להציל אותו. אבל אם ימכרו אותו, אם יהרגו אותו, אז גמרנו, לא נדע לעולם אם הוא אשם או לא. ואם ימכרו אותו, גם לעולם לא נדע איפה הוא. הכי טוב שישימו אותו בבור, אני אחזור ייקח אותו. אבל יהודה מה אומר? יהודה אומר, מה בצע בדמו כי נהרגהו? מה יצא לנו מזה שנהרוג אותו? כלום. בואו נמכור אותו. אז מה מכרו אותו? מכרו אותו ב-20 שקל, מחיר של נעליים בשוק בעזה. אז הוא היה בבור או לא היה בבור? היה בבור. כמה זמן? היה בבור, הוציאו אותו מהבור, מכרו אותו בסוף למדיינים, לערבים, או לערבים, יש כל מיני מחלוקות. באמת, איך הוא יצא מהבור, למי מכרו אותו ומי מכר אותו למי, יש פה הרבה דעות, זה לא פשוט, כי מהפסוקים לא כל כך משמע. דבר אחד ידוע, שמכרו אותו בעבור 20 שקל כסף. וזה מה שכתוב בהפטרה. מה זה בדולרים שלנו? כלום, מחיר של נעליים, $20 אולי. אפילו לא. תשמעו טוב, תשמעו. תראו מה כתוב בהפטרה של השבת. אתם יודעים, ההפטרה היא תמיד מדברת על עניינים שקורים בעולם. או הפוך. בעקבות ההפטרה, הקדוש ברוך הוא שולח כל מיני פורענויות לעולם, או כל מיני דברים טובים, תלוי. אבל רואים שיש קשר בין מה שאנחנו קוראים בהפטרה של שבת, לבין מה שהולך לקרות השבוע, או כמה ימים לפני ההפטרה, או כמה ימים אחרי ההפטרה. אתם זוכרים את האסון המסוקים בשער ישוב? שני מסוקים התפוצצו, התרסקו אחד עם השני, הפרופלורים, 70 חיילים נהרגו בשער ישוב באותו שבוע. אחד ניצל בגלל שלקח אותו איזה טרמפיסט חרדי, ואמר לו, תשמע, תקבל על עצמך איזה מצווה. אמר לו, איזה מצווה? אמר לו, תקשור, תשים את רגל ימין, נעל ימין קודם, אחר כך נעל שמאל, תקשור נעל שמאל, אחרי זה ככה כתוב שולחן ערוך. והחילוני החייל הזה הבטיח שבזכות זה שהוא היה נחמד אליו ונתן לו טרמפ, הוא מקבל על עצמו את המצווה, שזה מצווה קלה, מה הביג דיל? איך אתה קושר את הנעליים? זה לא ביג דיל. מה שקרה, בזמן שהוא עמד לעלות למסוק, הוא פתאום נזכר בבוקר שהוא לא קיים את ההבטחה. אז הוא עכשיו, מה, הוא יוריד את הנעליים ליד החיילים? אז הוא חזר מהר לחדר, הוא פתח את הנעליים, הוריד את הנעליים, שם את ימין, אחר כך שם את שמאל, קשר את שמאל, קשר את ימין, בא לצאת, המפקד כבר, איפה הוא? אין זמן. אמרו, הוא חזר, הוא היה פה הרגע, הוא חזר לחדר, חשב, שירותים, אין זמן להתעכב. תעלו כולם, אני כבר אטפל בו שנחזור. עלו כולם למסוקים, המסוקים אחרי דקה התרסקו והוא ניצל. תראו איזה השגחה. זכות המצווה הזאת ניצלו חייו. אבל מה היה כתוב בהפטרה של אותו שבוע? 2 אודים העשנים. ראיתם או לא? 2 אודים עשנים, עולים בעשן, בשער ישוב. אוד זה דבר שעולה באש. דבר שעולה באש. שומעים, 2 המסוקים עלו באש, וכתוב מפורש שם בשער ישוב. שם זה היה. אסון המסוקים בשער ישוב. ככה היה כתוב בהפטרה. אתם זוכרים את זה או לא?
תשמעו טוב, מה היה כתוב? עכשיו יש פרשה שמזעזעת את המדינה. מי יודע מה? הזמר, נכון? בלי שמות, הזמר. תשמעו טוב, לא, אני לא רוצה לדבר על אנשים עם שמות, אני מדבר על רעיונות, לא על אנשים. אני כבר אמרתי עד היום, אמרתי כבר 20,000 פעם, אני לא מעניין אותי שמות אנשים, אני לא שופט בבית דין של מעלה, לא לטוב ולא לרע. אני מדבר על מחלות שיש בחברה, על דברים שנגד התורה, על דברים שאנחנו עושים לא בסדר, כולנו, מבלי יוצא מן הכלל. יש דברים שנוגעים לחסידות הזאת, ויש דברים שנוגעים לספרדים, ויש לליטאים, ויש לזה ולעדה הזאת. זה לא משנה, אין לי שום דבר נגד אף אחד, אני רק מדבר על דברים שאני רואה אותם שהם נגד מה שהתורה דורשת. כן? אז אני אתן לכם דוגמה מה כתוב בהפטרה, תקבלו אלם עכשיו. השבוע, קודם כל ידוע לכם, יש זמר מצליח, אולי הזמר הכי מצליח בהיסטוריה של המדינה, מאז ומתמיד, מאחר יותר תקליטים מכל אחד אחר, עושה מיליונים של דולרים כל שנה, מרוויח כספים, הוא לא יודע אפילו מאיפה בא לו כל הכספים, תוכניות, זה, תמלוגים, בקיצור, הזמר הזה הלך ולקח ילדה בת 14 או 15, יש כל מיני גרסאות, שזה דבר, דרך אגב, רק שתבינו, מה שאני מתפלא, אני תמיד אוהב להסתכל על כל מה שקורה בעולם, לא לפי דעת הקהל, לפי מה התורה אומרת. כל הארץ רעשה וגעשה שזמר בן 40 ומשהו, הלך עם ילדה שיכולה להיות לא בת שלו, כמעט נכדה שלו, כן? אז כל הארץ רעשה וגעשה על מה? על הבדל הגילאים, נכון? כי הרי הוא לא בן אדם נשוי, והיא לא נשואה, והיא בת 15, והוא נגיד 45, לא משנה כמה. זה הגיל החוקי בארץ. לא משנה, אני רק רוצה להגיד, על מה רעשה וגעשה הארץ? על זה שהוא עבר על חוק מדינה, שהלך עם קטינה בהסכמה, לא אנס אותה, לא הכריח אותה, כן. וגם היה סמים מעורב, אבל סמים כבר לצערנו הרב אין אחד במדינה כמעט שלא משתמש היום. אז זה בעיה רצינית, כן, כל הבוהמה, כל אלה, הם כולם בסמים, לצערנו הרב. אז באמת, אף אחד כמעט ולא מזכיר מילה על הסמים. הכל זה על העניין שהוא הלך עם בחורה צעירה. אני שואל אתכם מהתורה, מה יותר גרוע? שהוא הלך עם בחורה בת 15, שלפי התורה יכול להתחתן איתה, אין לו איתו שום בעיה, יכול להתחתן, יכול לקדש אותה. יכל לקחת 2 עדים באוטו, להגיד תהיו עדים, שם לה טבעת, הרי את מקודשת לי, ולא היה פה שום עבירה מהתורה. עכשיו הוא עשה איסור מהתורה שלא תהיה קדשה, שהיא לא אשתו, הוא שוכב איתה בלי נישואים, אז הוא עובר לאו דאורייתא, כמו לאכול חזיר. אבל יש כאן עבירה הרבה יותר חמורה שאף אחד לא מדבר עליה בכלל. איסור כרת, שהרי היא נידה הילדה הזאת. מה זה, הייתה במחזור? מספיק שיש לה פעם אחת מחזור מגיל בת מצווה 12, 13 והלאה, והיא הרי לא הולכת למקווה, היא לא אישה נשואה, אז כבר היא נידה כל החיים שלה, עד שהיא לא תטבול. אז זה שהוא הלך איתה בנידה, אף אחד לא מצייץ בכלל, לא החילונים, לא הדתי, זה, אף אחד בכלל לא יודע את זה, זה מה שאני מסביר לכם, שעל העבירה שהנשמה שלו ושלה נחרטים לנצח נצחים, אין קול ואין עונה, אף אחד לא פוצה פה. ועל איסור מהתורה שהוא עשה, שהוא בערך 1/100, פחות חמור מהאיסור נידה, כולם רועשים וגועשים. זה מראה לך איך העולם הזה זה עולם השקר. היא בנידה עד שהיא תתחתן? עד שהיא תטבול, בלי קשר לחתונה. ברגע שהיא טבלה במקווה, היא כבר לא נידה. עד המחזור הבא. שמעו טוב, שמעו טוב. אין כזה דבר, ילדה בגיל 12-13 מקסימום מקבלת את המחזור הראשון. ברגע שקיבלה מחזור, היא כבר נידה כל החיים שלה, עד היום שהיא תכיר בחור, ונגיד שהיא דתייה נגיד, אז היא עכשיו צריכה להיות איתו, אז היא צריכה לטבול במקווה. ברגע שהיא טבלה במקווה היא נתערה. אחרי שחזר לה המחזור הבא, עוד פעם היא צריכה מקווה, היא חוזרת לתומתה. בתורה כתוב, ואל אישה בנידת תומתה לא תקרב לגלות ערוותה. ומי שזה, מי שהולך עם אישה נידה, מה כתוב? ונחרטו הנפשות האלה מישראל. הקדוש ברוך הוא כותב, אני קוראת אותם. דרך אגב, שתדעו לכם, הרבה לא יודעים את זה. לשכב עם בחורה רווקה, חבר וחברה, בלי מקווה, בלי שהיא תלך למקווה, זה איסור יותר חמור מלשכב עם אמא שלו. 100%. איסור יותר חמור.
אפילו אדם שכב עם אמא שלו, שזה מעשה שמזעזע את כל העולמות, כן? אפילו גויים יקיעו מכזה דבר. אבל אני הולך למקווה זה בסדר. לא, אז אם היא הלכה למקווה זה עדיין עבירה מהתורה, אבל אין כאן כרת. לא מאשרים היום. אין כאן כרת. עכשיו רק מה, לא ייתנו לה לטבול. לא ייתנו לה לטבול, כי יודעים שהיא לא נשואה. אלא אם כן היא תשקר והיא תגיד שהיא נשואה, או שהיא תלך לים, אם היא תטבול בים. כן, יש לשקר לא חסרים דרכים. כן, וחוץ מזה יש כאן שאלה, כי יכול להיות שזה נבל ברשות התורה. יכול להיות שבחור ובחורה שרוצים לעשות עבירות, אז מה הוא אומר לה? הוא אומר לה, תשמעי, אם אנחנו נהיה ביחד, זה איסור כרת. תלכי לים, תטבלי ערומה בים, או שתלכי למקווה, תגידי שאת נשואה, ייתנו לך לטבול, לפחות אנחנו עושים עבירה, לפחות לא נעשה איסור נידה. אז באמת, על נידה אי אפשר להעניש אותו. מה שמגיע, מגיע. אבל יכול להיות שהקדוש ברוך הוא יגיד לו, רגע, אתה כבר מאמין בי, מאמין בתורה, כבר עושה חשבונות, אז זה נאמר נבל ברשות התורה. אני כבר לא יודע מה יותר גרוע. יכול להיות שעוד ייתנו לו עונש אחר, לא על הנידה, על זה שהוא כבר עושה חשבונות איך לרמות את השם. אני לא יודע. ואם היא גויה, אין לה נידה. אבל בגויה יש בעיה אחרת, שזה טומאה של גויה. זו שאלה מאוד קשה. שאל אותי את זה השבוע אחד, התעלמתי ממנו. יעקב התחתן, עשה ילדים עם בילה וזלפן. נכון, אבל אז לא היה יהודים גויים עדיין. זה לפני מתן תורה. שאלה טובה אתה שואל. זה כל הגמרא מלאה בשאלות האלה. איך יעקב התחתן עם שתי אחיות, הרי אסור מהתורה, תשובה לפני מתן תורה. איך אברהם הלך עם הגר לפני מתן תורה. כל הדברים האלה, זה עוד לא היה תורה עדיין, לא היה יהדות רשמית. עכשיו תראו, אחד שאל אותי, הוא כתב לי שבוע שאלה, אני וחבר שלי מתווכחים פה, מה יותר גרוע? ללכת עם יהודייה, לעשות עבירה, או ללכת עם גויה? אני אומר ככה, החבר שלי אומר ככה. מי צודק? לא עניתי להם, למה? שתיהם טועים. שניהם טועים, שניהם צודקים. לא, שניהם צודקים, שניהם טועים. למה? אני אגיד לכם למה. הוא צודק באחד וטועה באחד, הוא צודק באחד וטועה באחד. לכן קשה מאוד להכריע, מה יותר גרוע. נידה, בדיוק, רואים בנידה בתורה ונחרטו הנפשות האלה, זה איסור כרת, אין פה שאלה. מצד שני כתוב שמי שבועל גויה היא קשורה בו ככלב לנצח בעולם הבא. לא כרת, אבל קשורה בו ככלב, שזה בושה נוראית. אתה מבין, הסבא שלך, אבא שלך, כל הרבנים, כל מי שיצאת ממנו, רואים שאתה יש לך איזה כלב קשור לך לרגל, זה דבר נוראי. הרי יוסף, תראו כמה הוא סבל לא ליפול עם אשת פוטיפר. עכשיו יוסף היה לו את כל התירוצים שבעולם. אני בן 17, אני לבד, אין לי הורים, איבדתי את אבא שלי שלימד אותי תורה, אני לבד פה בארץ של זנות, היא מפתה אותי, מי יכול לעמוד בניסיון שלה? היא אחד מארבע נשים הכי יפות בהיסטוריה. כל מה שקורה פה, ויוסף לא נפל בה. לא נפל. שכבר עמד ליפול, כתוב, התגלה לו דמותו של אביו. והקדוש ברוך הוא ידע, הוא הגיע עד לקצה היכול. דרך אגב, תדעו לכם, היחיד בתורה שהקדוש ברוך הוא קרא לו צדיק זה יוסף. למה? כי הוא עמד בניסיון של אישה. וואו. ניסיון של אישה. דוד המלך, יש יותר קדוש ממנו? כתב תהילים, ראיתם תהילים? נפל עם בת שבע. דוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא, שים אותי רגל רביעית למרכבה. יש לך אברהם, יצחק ויעקב, שים אותי רגל רביעית. שיזכרו אותי בתורה שאני הגלגל הרביעי. אמר השם, אמר לו, אתה לא יכול. אמר לו, למה? אומר לו, הם עמדו בניסיון, אתה עוד לא עמדת בניסיון, אתה צדיק. הוא גם הרג מישהו. לא, הרג מישהו זה מלחמה, זה משהו אחר. לא, אבל אמרת, כמו יש הריגה בסכין, ויש הריגה בגרמה, הוא עשה גרמה. לא, נכון, הוא שלח את אוריה החיתי, אבל אוריה החיתי הוא היה צריך להרוג אותו ביד, לא בגרמה. הפוך, אם הוא היה הורג אותו ביד, היה עדיף. זה שהוא שלח אותו למלחמה, למות, ואחר כך לקח את אשתו שבעצם הייתה אשתו שלו. הרי כל הסיפור של דוד ובת שבע, שבת שבע הייתה שידוך של דוד. הגמרא אומרת כל האומר דוד טועה, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. אז שואלת הגמרא, מה זאת אומרת? הרי שלח לו הקדוש ברוך הוא את שמואל, הקדוש ברוך הוא שלח לו את שמואל, את הנביא, את המשל, כבשת הרש. אז מה יצא פה?
שבדרגה של דוד משהו עשה לו בסדר, לכן השם כעס עליו, אבל באמת בת שבע היה שידוך שלו. ואז שהוא הרג את גוליית, הוא לא ידע לפתוח את הקשר. גוליית היה לו חרב ענקית, צריך לקרות לו את הראש, להביא את הראש של גוליית לפלישתים שיחנעו, אבל הוא לא יכול לפתוח את החרב. חרב קטנה לא יכולה לקרות כזה ראש. אז עכשיו דוד צעק, מי שיודע לפתוח את הקשר הזה, תינתן לו הטובה בבנות ישראל. פתאום מי הגיע? אוריה החיתי. מי זה האוריה החיתי הזה? לא, אולי הוא גר, אולי הוא התגייר. בקיצור, בא אוריה החיתי הזה, הוא היה נושא כליו של גוליית. הוא זה שקשר את הקשר. הוא פתח את הקשר. מה זה יהודים פלישתים? זה עזה אשקלון, 5 דקות. היו חיים ביחד, מה אתה חושב? אז עכשיו פתאום, הוא פתח לו את הקשר, קרטו את הראש של גוליית, הקדוש ברוך הוא אמר, דוד, אתה הכרזת שמגיע לו הטובה שבבנות ישראל, אני חייב לתת לו את הטובה, זו בת שבע, זה השידוך שלך. אז נתן לו את בת שבע. פתאום דוד אומר לקדוש ברוך הוא, שים אותי גלגל רביעי. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא עמדת בניסיון. מה אומר לו דוד? תעמיד אותי בניסיון. מיד וירא את בת שבע על הגג, יפהפייה עומדת על הגג, תולה כביסה, לא יודע מה, מיד התחיל בו היצר הרע. אז מה קרה? הוא קרא לאוריה החיתי הזה, הרי אוריה החיתי עמד לצאת למלחמה, היה מלחמה עכשיו, וכל מי שהולך למלחמה שם גט אצל אשתו, נותן לה גט ושהוא חוזר מחדש אותה מחדש. למה? כי הרבה פעמים אדם נהדר במלחמה, כמו הנווט הזה, רון ארד, לא יודעים מה איתו. באיזשהו שלב אישה לא תשב תחכה 20 שנה לבעל שיחזור, רואים חודש, חודשיים, 6 חודשים. יש עדים שמעידים שהוא היה בלב ים, שנפלו שם פגזים, שיערו שם חיצים, רוב הסיכויים שהוא מת, באמת הוא לא חוזר, יש לי גט, יאללה, נתחתן, יחזור, אני אגיד לו מצטערת, מה, אני יכולתי לדעת מתי תחזור? לכן כל חייל היה חייב לתת גט לאשתו שיוצאים למלחמה. מה שקרה יהיה על הגט. דוד שלח לקרוא לאוריה החיתי לדבר איתו, הוא לא רצה לבוא, סרב לבוא. אומר לו, המלך קורא לך, הוא מורד במלכות, לא רוצה לבוא. אז מה, על המקום, דוד היה צריך להרוג אותו. רק מה דוד? דוד לא רצה להרוג אותו כשיגידו, הרגתי אותו ואחר כך לקחתי את אשתו. אז הוא שלח אותו למלחמה, הבנתם? זה היה השיקול שהוא היה צריך באמת להרוג אותו. אפילו שמה יגידו, לא יגידו, זה לא משנה. זה עכשיו היה מורד במלכות, צריך להרוג אותו. שלח אותו למלחמה, יהיה אל הגט, אז באמת, לא, מבחינת התורה הוא לא עשה שום עבירה. נחזור לעניין של הזמר. אז הזמר, שכחתם ממנו כבר, לא מעניין. שכחתם, שמעתם דברי תורה, שכחתם מהשטויות. אני לא אכפת לי מהזמר, אני לא מאחל לו שום רע, שיחזור בתשובה ויהיה צדיק. אני רק אומר, אני רק רוצה להראות לכם אני רק רוצה, למה? אפשר לשיר שירים בלי מילות של זנות, מה? שמעתי שיש לו כמה שירים של דתיים, לא? הוא דתי. הוא דתי. עוד מעט יגיד שהוא הרב הראשי. לא יודע. תשמעו בקיצור, תשמעו טוב. אתם שומעים או לא? תראו מה כתוב בהפטרה, שלא תגידו לא אמרתי לכם. כה אמר השם, על 3 פשעי ישראל ו4 לא אשיבנו. על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. מי זה? יוסף. יוסף. השואפים על עפר ארץ בראש דלים ודרך ענבים יטו, שמעו טוב, ואיש ואביו ילכו אל הנערה למען חלל את שם קודשי. ואיש ואביו, קיבלתי הלם שראיתי את זה בהפטרה, אף אחד לא שם לב לזה. אמרתי לחבר שלי, אמרתי לו, עוד אחד, כל הבית הכנסת רעש, יש הרבה ישראלים פה בבית הכנסת, שומעים? בדיוק בשבוע שזה קרה זה מופיע בהפטרה, הוא אפילו לא יודע, תכתבו לו לזמר אימייל. מצד שני לא טוב להגיד לו, נראה אם אתם פיקחים, למה לא כדאי להגיד לו את זה? אם תגידו לו שזה כתוב בהפטרה, מעשה שהוא עשה עם אביו, למה זה לא טוב? מה אביו קשור לזה? אבא שלו היה ראש הפאור. אבא גם היה בחגיגה?
אבא, מי זה ציון גולן ואבא שלו אייל גולן? אבא זה ראש המאפיה. מסכן ציון גולן, הכניס אותו גם. אייל גולן. מי זה הזמר? בלי שמות, איך קוראים לו? אייל גולן? אז זה אייל גולן וציון גולן זה שתי אחרים? לא, שני אנשים שונים. בגלל זה התבלבלתי, כי ציון גולן דתי. כן, עכשיו הבנתי למה הוא שואל אם הוא דתי. אתה לא ידעת מי זה אייל גולן? תמיד התבלבלתי, אייל גולן, ציון גולן. אבא שלו זה ראש המאפיה. מה, הם אחים? בקיצור, שמעו טוב, אתם שומעים אותי? אתם איתי או לא? למה לא טוב להגיד לו? בוא נראה מפה פיקח. תגיד מה, זה היה רשום, הנה אתה, זה היה יושב רשום. ראיתם, אחד שבא לשיעורים הראש שלו עובד, היה אומר זה היה צריך לקרוא, אתם רואים? זה גזרה משמיים. הבנתם? זה גזרה משמיים. טוב, לפני שמסיימים, רק דבר אחד אני רוצה להגיד לכם. כתוב ככה. כתוב שאבא ובן צריכים להיות כמו אחים. תשמעו טוב, כתוב ככה. מה זה? זה לא כתוב. זה לא היה כתוב. זה הסרנים, בלבלים. תשמעו טוב, תשמעו. כתוב ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם, לא כתוב ויוצא את דיבתם. כשמוביאים דיבה כתוב מוציא דיבה. מי יודע מה ההבדל בין מוציא דיבה למביא דיבה? מוציא זה משקר, מביא זה מביא אותה, איך שהיא ככה. יפה מאוד. יפה מאוד. זה מוציא דיבה, זה כמו שאומרים מוציא שם רע. ויבא דיבתם זה הכוונה לשון הרע. עכשיו איזה לשון הרע יוסף דיבר על אחיו? מה הוא אמר עליהם? מי יודע? עבר מן החי, לא? אחד שהם אוכלים עבר מן החי. מה הם באמת אכלו? יש שתי דעות. שליל, אתם יודעים מה זה שליל? שבלולים. שליל. מה זה שליל? ששוחטים פרה ומוצאים בבטן של העגל. את העגל לא צריך לשחוט. אפשר לתת לו מכה, להרוג אותו בקופית ואוכלים אותו ככה, שלם. זה לא נקרא נבלה. למה? זה כמו עבר מגוף האמא. כמו שהוצאת כליה ואכלת או צלע, כן? אז הם ראו, אתם עכשיו אוכלים עגל ככה. אז אמרו, מה זה? זה עבר מן החי, לא שחטו אותו. אבל הוא היה צריך לדון אותם לכף זכות. ומה אחר כך הוא אמר? שהוא חושד בהם שהם הולכים עם בחורה על העריות. נו, מה זה היה? מה זה הבחורה הזאת? יהודה היה לו משהו עם איזה מישהו. מה הבחורה? לא, יהודה זה ותמר, זה עניין אחר. מה? תכף נדון בזה ונסיים עם זה. נו, מה? מי יודע מה כתוב על הבחורה? גויה? לא, אתם לא איתי. איבדתם ריכוז, דיברנו על הזמר. אתם עוד באלה מההפטרה? הוא מצלם כבר את ההפטרה. שלח לי את זה באימייל בבקשה, rabbi.mizrahi@gmail.com. שומעים? שלח לי, אני אשים את זה בדף שלי, בפייסבוק, יראו את זה אלפים בארץ. עשרות אלפים. בקיצור, אתם שומעים? אז הוא חשד בהם שהם עוברים על איסורי עריות, אבל איך אפשר לחשוד במייסדי עם ישראל, השבטים הקדושים, שהיה להם, שהם היו עוברים לאיסור עריות? איך ייתכן כזה דבר? נו, קראתם על זה משהו או לא? לא, ספר. משהו מהפסוקים אפשר לראות שהם הלכו שמה? הלכו לאיזשהו מקום איפה ששם הרבה אנשים עוברים את האיסור הזה, כי הרי הם אמורים להיות במקום מסוים, אבא שלו שלח אותו למקום מסוים, וכשהגיע מישהו אמר שהם הלכו למקום אחר לגמרי. נכון. אז הוא חשד שהם הלכו לשם, איפה שכל הבלגן הולך שם. אז אני אשאל אותך שאלה, על אחד שהולך למקום חשוד, אז כבר מלבישים עליו סיפור ובונים על זה, אתה יודע מה זה, אחד מתחיל, השני יש זה, כבר מספרים, היום זה מסוכן, אתה אומר שלום לאישה, מחר כבר אומרים לך שיש לך כבר בן ממזר ממנה, ישר כבר העיתונים ניפחו את זה, כן? בכל אופן, בוא רגע רק נסכם דבר אחד שתבינו פה. מי הציל אותו, מי רצה להציל אותו? ראובן ויהודה. על ראובן ויהודה כתוב בתורה שהיה להם תוכניות. ראובן רצה להוציא אותו מהבור, להחזיר אותו לאביו, ויהודה הציע במקום להרוג אותו, למכור אותו, כן? אבל מי שרצה לזרוק אותו לבור, לא כתוב את השם. כולם. מי שרצה להרוג אותו, לא כולם. זה מה שאני רוצה להבליט לכם. תראו איך התורה מדייקת, לא סתם, אין פה מקרה בתורה. וכתוב ככה, תראו, כתוב ככה, תשמעו. תראו כמה התורה זהירה בלשון הרע, ותלמדו איך לדבר בעצמכם ממה שכתוב בתורה. התורה היא כותבת ככה, תראו.
ראובן ויהודה ביקשו להציל את יוסף, כתוב, ויאמר אליהם ראובן, אל תשפכו דם. ויאמר יהודה אל אחיו, מה בצע? בצע זה כאילו איזה עניין יש לנו בזה? כי נהרוג את אחינו. אבל אלה שזממו להרוג את יוסף, התורה מסתירה את שמם. לא אומרת. ויאמרו איש אל אחיו. לא כתוב מי אמר. מישהו דיבר הרי. מישהו אמר למישהו. לא כתוב מי אמר למישהו. שומעים? לא נעים. לא אומרים, לא רוצים שיזכר בהיסטוריה מי הציע להרוג את יוסף. תשמעו איך התורה, הקדוש ברוך הוא שומר על כבודם. עושים סולחה. למה השם שמר על כבודם? מה, מי שרוצה להרוג מישהו, לא מצווה לספר לכל העולם כזה דבר? מה, מגיע לו? כי השמות שלהם בבית כנסת, בזה, ספר תורה. יפה. ראובן, גד. יפה. הסובה היא שהם סברו בדין שהוא חייב מיתה. לא שהם הם עשו לו ממש דין תורה, והגיעו למסקנה שהוא חייב מיתה. על מה? על כל מה שהוא עשה. הגיעו למסקנה שהוא חייב מיתה. רק למה הם לא רצו להרוג אותו? בסוף כל סוף אנחנו אחים שלו, לא טוב שיזכר שאנחנו הרגנו, נשים אותו בבור עם הקרבים. עכשיו, אני לא מבין, שהם שמו אותו בבור עם הקרבים, זה חזקה שהוא מת כבר. נכון? שהם ראו שהוא לא מת, והם הוציאו אותו מהבור למכור אותו למדיינים. הם היו צריכים כבר להבין שהם טעו לו, אבל הם לא הבינו, מכרו אותו, ולכן השם לא מוחל על זה. אבל תשמעו דבר מעניין, אחר כך שהם יבואו ויעמדו מולו בפרשיות הבאות, כתוב שיוסף אמר להם, אני יוסף, כתוב, ולא יכלו לענות לו כי נבהלו מפניו. החז"ל אומרים, הפחד שהיה להם זה הפחד שיש לכל אדם ביום הדין, שהוא מגיע לשמיים. מרוב שאדם פוחד שהוא מבין איפה הוא הגיע, שעכשיו הולכים לדון אותו על כל העבירות שלו, והבושה עומדת עכשיו להתפרס בכל העולם, בעולם האמת, אז הוא לא יכול לענות אפילו את השם שלו. שואלים אותו מה שמך, הוא לא יכול לענות. לכן כתוב בסוף תפילת 18 שאדם יגיד פסוק שמתחיל בשמו ונגמר בשמו, זאת אומרת כדי שלא סגולה שביום הדין יוכל לענות לפחות מה שמו, כי הרי מהפחד הוא לא יכול אפילו להגיד את השם שלו. אבל אתה לא זוכר את הפסוק? לכן יש בספר עוד יוסף חי, בסוף יש שם אינדקס, שם כתוב כל השמות, שם מתחיל באלף נגמר באלף, מתחיל באלף נגמר בבית, מתחיל באלף נגמר בגיל, אחר כך מתחיל בבית נגמר באלף. ככה מביא לך נגיד השם שלך דוגמה מנשה, מביא לך פסוק שהפסוק מתחיל במם, והמילה האות האחרונה בפסוק הזה זה ה', ואז אתה אומר את הפסוק הזה, ואז זה סגולה שביום הדין תוכל לפתוח את הפה. מרוב הפחד אדם לא יכול לפתוח את הפה. למשל יוסף, מה הפסוק? השם יגמור בעדי, השם חסדך אל טרף. טרף נגמר בפי, יוד זה השם, יוד זה נגמר, נתחיל ביוד, נגמר בפי סופית, יוסף. שומעים? זה מעשה ידיך אל טרף. טוב, בחיצור, רק בואו נסכם עוד סוגיה אחת שצריך להבין. יש כאן דבר לא ברור. יש דין בתורה שנקרא יבום. שומעים? יבום. מה אומר היבום? אם אח מת ואין לו בנים. אחמד? לא, אם אח מת. אם אח מת. תשמע כמו אחמד. מה, אתה בדרן? לא, מצחיק. אם אח נפטר, טוב? אח נפטר ואין לו בנים, עכשיו האחים שחיים, אחד מהם צריך לייבם את האישה. מה פירוש לייבם? הוא מתחתן איתה. הוא יורש את אחיו שמת, מה שיש לו בית, רכוש וכולי, ובעקבות זה אם נולד בן, קוראים לבן על שם האח המת. יש מחלוקת גדולה אם צריך באמת לקרוא לתינוק על שם האח שנפטר, או שמספיק שמביאים ילד לעולם הוא כבר מתייחס אחרי האח שנפטר. מחלוקת בין הפוסקים. יש כאלה שטוענים שחייבים לקרוא לו, ויש ראיות שהנה אנשים יבמו, למשל עם בועז, שבועז הלך שם להיות גואל, נכון? כתוב שם שהוא יגאל וזה, אז לא קראו לילד על שם אביו. אז יש מביאים ראיה מבועז שלא חייבים לקרוא לילד. אך מצד שני ילד מקשים אומרים, רגע, בועז זה לא נקרא מייבם, הוא בכלל בן אדם זר, הוא לא אח, זה לא נקרא יבום, זה נקרא גואל, זה משהו אחר. טוב, יש שם הרבה מחלוקות. דבר אחד ברור, שאם אף אחד מהאחים לא מסכים לייבם את האישה, או שהאישה לא רוצה אותם, אף אחד מהם,
אם היא לא רוצה, חולצים, ואם הם לא רוצים, חולצים, זה נקרא חליצה, זה חיוב. אם לא, היא לא יכולה להתחתן, היא נחשבת עדיין כמו אשת איש, היא לא יכולה להתחתן. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, יש לנו מעשה, תמר מתחתנת, תמר היא בת איש עדולמי, שועה, זה שם, חז"ל מגלים לנו שהיא בת כהן, מי זה כהן? מלכי צדק, כהן לאל עליון, היא ביתו של שם, בת כהן שזנתה חייבת שריפה, העונש שלה יותר חמור מיהודייה רגילה שזונה. בת כהן עונש יותר חמור, כי מה, זה משפחת הכי קדושה בעולם, כן? אז עכשיו אני שואל אתכם, תמר מתחתנת עם ער, הוא לא רוצה לעבר אותה כדי שלא תכחיש את יופייה, היא יפהפייה, הוא אומר עכשיו היא תשמין, הריון, זה לא מתאים לי. רוצה בחורה, איך אומרים היום? רוצה אותה מהג'ורנל. אז השם אמר, ככה? אתה לא רוצה ילדים, לא זה, הרג אותו. בא אחיו עונן. מה אומר? אומר הילדים שיצאו מעונן לא יהיו שלי. אני צריך עכשיו לעשות את זה לילדים לאחי. מה אני צריך את זה? לא, אני יודע שזה לא, שפך בחוץ. ויעש הרע בעיני השם וימת גם אותו, הרג גם אותו. יש כאן בעיה חמורה. הקטע הזה זה אחד הקטעים הכי קשים בתורה להבנה. הכי קשים. זה ממש, אני אומר לכם, זה כל גדולי המפרשים התחבטו פה להבין את הקטע הזה, מאוד מאוד קשה להבין אותו. למה? יש כאן המון קושיות, והתירוצים לא תמיד שופכים מספיק אור על הקושיות. רואים שגם התירוצים הם לא מתאימים, יש תירוצים שסותרים זה את זה. אני אתן לכם כמה קושיות קשות מאוד, אם תצליחו למצוא תשובות, תקנו את עולמכם. קושיה ראשונה, מה פתאום הקדוש ברוך הוא הרג את ער ואת עונן? זה השם. הם גויים בכלל. גוי מותר לו לזרע לבטלה, אין לו בעיה. וגם אם תגיד שגוי אסור לו זרע לבטלה, יש איזה כמה דעות יחיד שגם אצל גויים אסור זרע לבטלה, אבל עכשיו למה הקדוש ברוך הוא הרג אותם? האם על זרע לבטלה מתים? זה אפילו יהודי לא מוציאים להורג על זרע לבטלה. אתה יהודי אבל? אין עדיין יהדות. כל מה שאתם רואים כרגע, היהדות עוד לא התחילה, היהדות מתחילה רק במתן תורה. כל אלה יש להם דין של בני נוח, אברהם, יצחק, יעקב, יהודה, כולם. עד שקיבלנו תורה נהפכנו לעם ישראל. בינתיים יש להם חוקים של עבריים, ויש כאן בעיה. בעיה ראשונה, ער. לא רצה להכניס את אשתו להיריון. גוי לא מחויב בפרו ורבו. למה השם הרג אותו? השם יכול לקרוס עליו. בסדר. מה הרג אותו? קושיה ראשונה. בואו נספור כמה קושיות. קושיה שנייה, מי אמר שעונן חייב לייבם את אשת אחיו? הם גויים. אין להם חיוב יבום. אז מה הוא הסכים להתחתן איתה? הוא יכול להתחתן איתה. אין אצל הגויים בעיה. מת אחיו, הוא יכול לאח השני להתחתן איתה. לגויים אין מגבלות. אז למה אומרים היום שמי ששופך זרע לבטלה קוראים לזה מעונן? זה בא מהמילה בתורה, עונן, מעונן, לומדים את זה מעונן, אז זה נהיה ככה, כן? תלמדו מאיפה המילה באה. עכשיו, למה השם הרג גם אותו? הוא שפך זרע לבטלה, גוי ששפך זרע לבטלה, השם הורג אותו במקום? אבל השאלה למה השם הרג אותו מיידית? שאלה שלישית, עכשיו תמר רואה שמתו לה שני בעלים, היא אומרת ליהודה, אני רוצה להתחתן עם השלישי. מה אומר לה? תחכי עד שהוא יגדל, הוא ילד קטן, תחכי 10 שנים, תינוק. למה הוא פוחד? למה כתוב אישה שמתו לה שני בעלים, היא נחשבה אישה קטלנית. אז עכשיו אני שואל אתכם, יהודה, קודם כל למה יהודה נותן לה סתם לחיות באשליות? תן לה ללכת להתחתן. היא יכולה עכשיו להתחתן, להיות צעירה עדיין. מה אתה אומר לה לשבת סתם 10 שנים? הרי אתה לא מתכוון לתת לה את הבן השלישי. מותר לשקר, לעונות בן אדם, זה קושיה שלישית. שלא תערוב להם מישהו אחר. לא, זה כבר לא בעיה שלו. זה לא בעיה שלו. דבר שלישי, שומעים? דבר שלישי, גדל הילד, יהודה לא נתן לה אותו. מה היא עושה? הולכת מתחפשת לזונה, מכסה את פניה, שיהודה יבוא עליה. אני שואל אתכם, ממתי מצאנו שאבא של הילדים הנפטרים, מותר לו לייבם את כלתו? זה רק התורה נתנה רק לאחים. לא כתוב באף מקום בתורה רמז שלאבא מותר לשכב עם אשת בנו המת. אין כזה דבר, מה זה עבירה חמורה מהתורה.
אז זה כבר בעיה רביעית. חכו, בסדר, לפני מתן תורה לא היה בכלל חיוב יבום. אם תגיד שהיה חיוב יבום, אז כל הקושיות שלי נוגעות. אם תגיד שלא היה חיוב יבום, אז מה יבמו פה בכלל? של מה תמר עשתה את כל הבלגן הזה? קושייה חמישית עכשיו, מביאים את תמר, רואים שהיא בהיריון, היא נערת תמר לזנונים, היא לא נשואה, פתאום רואים קלתו של יהודה גדול הדור, בהיריון, בת כהן, מביאים אותה לדין תורה. מי הדיין? יהודה. אז עכשיו יהודה דן אותה לשריפה, נכון? אז מה אומרים? תמר, היא לא מגלה שיהודה זה שהיה איתה. היא אומרת, אתה רואה, הוא נתן לה ערבון. יהודה זה אבא. הוא נתן לה ערבון, טבעת, פתיל, חותם, אז היו חותמים טבעות, ומקל, המקל שלו. אמר, עד שאני אשלח לך כבש, מחר, בינתיים תחזיקי איזה ערבון. אז היא מוציאה את המקל ואת הזה, אומרת, אתה מכיר למי שייך המקל והפתיל הזה? אז עכשיו הוא יודע שזה שלו. אז היה כאן שתי אפשרויות. אחת, הוא יכל להגיד, כן, זה שלי, היא צודקת ויש פה טעות. אז רגע, לא מותר לשכב... רגע, חכה, אני אגיע תכף. שואל טוב, חכה רגע, סבלנות. ושאלה שנייה, שהוא מעלים עין. אומר, לא, זה לא מכיר, תוציאו אותה להורג, לא מכיר. לא, אחרים לא מכירים, זה שלו. לא מכירים. שומעים, אם הראה לו את זה, הוא יכל להגיד לא, וזהו. מכאן חז"ל למדו שמוטב לו לאדם שיפיל את עצמו לכבשן האש ואל ילבין את פני חברו ברבים. שתמר לא אמרה לו, תתבייש לך, אתה היית איתי, אתה שופט אותי למוות, היא לא אמרה ככה. מה היא אמרה? אתה מכיר את זה? יעני מה, אם הוא היה אומר לא, היא הולכת למות. אז אני שואל, קושיה חמישית, מי אמר לך? היא פיקחית, היא קודם כל מנסה בטוב. היא אומרת, תשמעו, אתה מכיר את הטבעת ואת המקל? אם היה אומר כן, אז הנה ניצלתי, בלי לבייש אותו. ואם לא, אומר לו, אז אני אצא עליו בשיא ההצטערות. חצוף שכמוך, תראה מה, אתה היית איתי ואתה עושה את זה, הנה הפתילה שלו, כמו שהוא אומר, הנה הפתילה, אתם רואים? בואו תבדקו. והוא נתן לי ערבון. אני הקלה שלו, הוא הבטיח לי את הבן שלו, הוא לא נתן, אז אני הייתי צריכה לעשות את זה. אז אני לא מבין. וחוץ מזה יש כאן עוד נקודה. יש כאן עוד נקודה שהיא לא ברורה פה. עכשיו, מכל הסיפור הסבתוחה הזאת שנהיה לנו פה, מכל הסיפור הזה מה יצא? שמפה בא המשיח. משיח של מי? בואו אני אסביר לכם. מי יצא ממנו? פרץ. מי השני? איך קראו לו השני? תאומים. אחר כך אם מסתכלים על השושלת, מגיעים עד למי? עד בועז. ואחר כך באה רות המואביה, ובועז מתחתן עם רות המואביה, ואחר כך יוצא מהם ישי, ויוצא מהם דוד, ומדוד יבוא המשיח. משיח שהוא בן אסור, או שהוא ממזר, או שהוא בן של זנונים. אז עכשיו תשמעו טוב. אם ליהודה היה, אז יש פירוש אחד שראיתי, שבגלל קודם כל היה מנהג העולם, אפילו אצל הגויים, ליבם. אם אח מת ואין לו ילדים, עושים לו טובה, זה כבר מנהג שהשתרש בעולם. זה לא רק האב, זה האב, זה האבא, כולם. אחר כך התורה באה ועשתה סדר בדברים. אמרה, זה רק האחים. ואם היא מסכימה, ואם האחים רוצים, ואם לא יש חליצה, אבל עד אז היה מקובל מאוד. אין שום בעיה, אני רוצה להתעבר ממך לשם שמיים. הבן שלך לא עיבר אותי, את האחים לא נתת לי, את האח, אז אתה תעבר אותי, אני מוציא ממך מה שמגיע לי. אז פה אז לכאורה אין פה כל כך הרבה קושייה. השאלה היחידה עכשיו, כמו שאתה שאלת, אם היא זנתה עם מישהו אחר, הורגים אותה. אבל עכשיו שהיא זנתה עם יהודה, לא הורגים אותה, עדיין לא צריכים להרוג אותה. זו שאלה שאתה זרקת לי באמצע, רציתי להגיע אליה עוד שנייה. למה עכשיו לא מוציאים אותה להורג? משמע היא לא זנתה. משמע זה היה מותר. כן? אבל לא, מותר ללכת לזונה? אז עכשיו יש שאלה אחרת. האם מותר לגבר ללכת לזונה? אז מה אומרים? הוא קידש אותה לרגע. מה קידש? הוא ידע שזה כסף. מה, אתה הולך משלם לפני מתן תורה. תגיד, אני אשאל אותך שאלה, אברהם קידש את שרה?
אבל הוא לא ידע שהיא אשתו. כל 5 דקות יקדשו. אברהם, כל מי שהתחתן, קידש את האנשים שלו לפני מתן תורה. אבל כן גם מצוות, לא? כן לגום, הכל כן. אז אני שואל לך, גוי, מותר לו ללכת לבחורה להיות איתה? בלי קידושים. מה זה בחורה? כן, סתם, מכיר אותה בבר. קריס הכיר את קריסטין בבר. יש לו עבירה לקחת אותה היום הביתה? אין לו עבירה. אז מה אתה רוצה מיהודה? לא היה לו דין של יהודי. אבל לא סתם בחושק, הוא הלך לזונה מה נפקא מינה? כל הגויות הן בחזקת זונות. כמעט אף אחד מהם לא בתולה. יכול לקדש בביאה, גבר. השאלה כזאת, האם באמת הוא קידש אותה? זה השאלה. הוא קידש אותה? אם הוא קידש אותה, אז למה הוא עזב אותה? למה הוא היה צריך לקחת אותה אליו הביתה? מי מקדש זונה? אף אחד לא מקדש זונה. דרך אגב, רק שתדע, יהושע בן נון לא רק שקידש זונה, הוא גייר אותה, את רחב, והתחתן איתה, והיא הפכה לצדיקה. אבל רחב לא הייתה זונה מבחינת זונה, היא הייתה זונה, היה לה בבית אוכל, היא הייתה זונה ממזינה אנשים. לא, זה קודם כל זה שאלה מה שאתה שואל, כי באמת יש כאלה שמפרשים כמוך. היה מסעדה. כן, שהיה לה בית כמו מוטל. כן, מוטל. יש דעה כזאת, אבל אנחנו נצמדים לפשט. לפשט הפשוט, משמע מהתורה שאומרים אישה זונה, זה אישה ש... אנחנו אומרים שהייתה לה בבית תמחוי כזה. נכון, זה גם, יש אחד דעה כזאת, זה לא כולם אוחזים ככה, אבל אני אגיד לכם מעשה שהיה ובזה נסיים. טוב, יש לי הרבה קושיות, אין לי הרבה תשובות. אולי אתם תביאו לי תשובות. תראו, יש איזה אחד שאוסף כסף לעניים בירושלים, שכונת הבוכרים. אז הוא, אז לפני 10 שנים הוא היה בן 40, רווק. אז הוא בא אליי לשבת, ואמרתי לו, אני לא מבין, אני הסתובבתי איתך 5 דקות בירושלים, לא היה בן אדם שלא עצר אותך ברחוב. אלפים מכירים אותך, אין לך, אתה מביא אוכל למשפחות, יש לך בחורים, מתנדבים, אתה עושים ארגזים, כולם שמכירים אותך בשכונה, כל החנויות, לא יכולו למצוא לך שידוך כל השנים האלה? הוא אומר לי, מצאו לי 10 שידוכים. אז מה קרה? הוא אומר, יש לי בעיה, אני לא יכול להתחתן עם אישה שאני יודע שהיא הייתה עם גבר אחר. חייב שיהיה בתולה, חייב. בעיה, רוב הבחורות, הבעלות תשובה וזה, הן לא בתולות. ואלה כמה בודדות שהר בתולות לא מצאו חן בעיניי. אז אני אמרתי לה, אני לא מבין, אבל כתוב שהבחורה חוזרת בתשובה, גמרנו, היא כמו תינוק שנולד. לא מזכירים לאדם את עברו וזה, חזרה בתשובה, נגמר. לא, אבל אתה צודק, הכל טוב ויפה, אני לא מאשים, אבל אצלי זה בראש, אני לא יכול. אמרתי לו, טוב. אז הוא אומר לי, אני אומר לו, מה, אני לא מבין, זה אפילו לא הלכה מה שאתה עושה, אתה הורס לעצמך את החיים. הוא אומר לי, אתה מזכיר לי את הרב יהודה צדקה, זכר צדיק לברכה, ראש ישיבת פורת יוסף, שאני אמרתי לו את הבעיה הזאת, הוא אומר לי, אני לא ידעתי שאתה יותר גדול מיהושע בן נון, תן לי ברכה. הוא אומר לו, לא, יהושע התחתן עם רחב, כשהייתה בכלל גויה, התגיירה והיה לה עבר וזה, ויהושע המנהיג שירש את משה, למה התורה סיפרה לנו את הסיפור הזה? לבייש את יהושע? בגיל שלו, השוק לא מי יודע מה. למה התורה? שתהיה לנו בריא. למה התורה צריכה לבייש עכשיו את יהושע לספר כזה דבר? 2 דברים התורה רצתה ללמד ובזה נסיים. 1, אין שום בושה להתחתן עם גיורת, אפילו שהיא פרוצה לשעבר. תשמעו טוב, בעלת תשובה. מראים לך שבעלת תשובה שאפילו הייתה פרוצה ידועה, חזרה בתשובה, אין שום דבר בעברה שמעכב בעדה. שום דבר. חוץ מזה, אם זה כהן, זה משהו אחר. אבל אני מדבר איתכם עכשיו אדם רגיל, אפילו לא בעל תשובה, אפילו דתי מלידה. רוצה להתחתן עם בעלת תשובה שהייתה פרוצה צמרת, אבל חזרה בתשובה אמיתית, לא רק שמותר, אסור להזכיר את עברה בכלל. אסור. ואפילו גויה לשעבר, גיורת, שומעים? אפילו גויה, לא יענו ולא ישבו את הטלפון, הארץ, מפה, בקיצור, אתם שומעים? אפילו גויה לשעבר, רק מה, לזכותה יאמר, איך אומרים, שקר החן והבל היופי, היא אחת מ4 הנשים הכי יפות שחיו בהיסטוריה. היה לנו את אשת פוטיפר, שזה הפרשה של השבוע, שרה אימנו, רחב,
ועל הרביעית יש כמה דעות. חלק אומרים חווה, שזה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, חלק אומרים לא, חווה לא נחשבת במשוואה. אנחנו מדברים על ילוד אישה, אומרים אסתר. הגמרא אומרת, אבל אסתר כתוב עליה שהייתה ירקרוקת, כן? יש כמה דעות, יש אביגיל. על הרביעית יש כמה דעות בכל מקרה, על השלוש האלה אין עוררין. שהיא הייתה אחד מהנשים הכי... עכשיו תארו לכם, היום יש לך בעולם נשים שמשגעות את כל העולם על האצבע שלהם, והן נראות קופות לעומתה, כי אם היא אחד מהכי יפות שהיו בהיסטוריה, אז אלה קופות לידם, אז תאר לך איזה יופי היה לה. זה לא דבר פשוט, כן? ואחת כזאת עזבה את הכל, התגיירה, חזרה בתשובה וזכתה, בגלל שהיה קשה, בגלל שזה קשה, זה לא פשוט, לפי הקושי ככה השם נשלם שכר, שהיה לה קשה לעזוב את עולם הבוהמה, מסתמה וכל מה שהיה לה, השם זיקה אותה שתתחתן עם יהושע, זה לא צחוק, מה? זה, איך אומרים, לפום צערה אגרה, ברוך אדוני לעולם, אמן.